נח. אנחנו מדברים על חרם ונידוי ביהדות, בעקבות כל התקופות האחרונות שעושים חרם ונידוי אחד על השני עם הנערים. רק לאחרונה נערה בת 14 עשו עליה חרם, והחברות בבית ספר שלה עשו בלינץ' בערד, וזה פשוט זעזע אותי. אז הרגשתי שאני חייב לדבר על זה. מה היהדות אומרת על חרם ונידוי? ידוע מאמר חז"ל, או חברותא או מיתותא, או חברות או מוות. רבי נחמן אמר בספר המידות, אם אין לו לאדם רעים ואוהבים, נוח לו לאדם שימות. ישנו כלל בתלמוד, אין גוזרים גזרה על הציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכול לעמוד בה. הרשב"א כותב, זה רבי שמואל בן אדרת, כותב שחרם רבנו גרשון זאת גזרה שאין רוב הציבור יכול לעמוד בה. החתם סופר כותב שהרבנים המחמירים בחרם רבנו גרשון רבים חללים הפילו, ויודע אני בשלושה שיצאו לגמרי מהדת, ואמר זאת בדורו, כל שכן בדורנו. בתלמוד הירושלמי כתוב שמנהג שהוא נגד התורה זו טעות. היעבץ, רבי יעקב המדין, כותב שאין אומה ראויה להרבות בנשים אלא אומה הקדושה. מי זה אומה הקדושה? אנחנו, עם ישראל. וראוי לאסור על מניעה ליהודי לשאת שתי נשים, משום בחוקותיהם אל תלכו. אנחנו מצווים, הקדוש ברוך הוא ציווה לנו בחוקות הגויים לא ללכת. ובחוקות ישראל אין שום בעיה שיהודי יהיה לו יותר מאישה אחת. ויש בתלמוד גם מקרה שבו רבי בן לקיש היה שומר בפרדס, ומישהו נכנס לפרדס שם ואכל פירות מהעץ, ורבי בן לקיש אמר לו, אני מנדה אותך. אז אותו אחד השיב לו, המנדה הוא ינודה. אז יש עוד אין ספור דוגמאות כמה חרם ונידוי ביהדות זה דבר מגונה מאוד. ונסיים את דברי רבי נחמן שאומר שהאמת לאמיתה זה לקרב ולא לרחק, חס ושלום. נחמן, נחמן, מומן בירושלים הבנויה.